היי, קוראים לי לירון, אני עובד בחברת קודנט. קודנט זה חברת שיווק בדיגיטל שכבר קיימת למעלה מעשור. מאז שאני בעצם ילד קטן, מאוד נמשכתי לגאדג'טים, לטכנולוגיה. בעולם השיווק של היום, החיבור בין הדיגיטל לטכנולוגיות חזק מתמיד. ואני באמת מרגיש שהחיבור הזה משרת אותי בתחום הזה בצורה מצוינת. כחברה, אנחנו מאוד מאמינים בעולם הדיגיטל. בסופו של דבר, זה מאפשר לנו לקחת תקציב ולמקסם אותו בצורה פנומנלית. כלי הפרסום של ישראכרט מאפשרים לי לעזור ללקוחות שלנו להגיע לקהל יעד מפולח יותר. בשונה מאמצעים דיגיטליים אחרים, כלי הפרסום של ישראכרט עוזרים לי להגיע לקהל לקוחות שלא נמצא בפלטפורמות האחרות, כמו פייסבוק, אינסטגרם וגוגל. העבודה עם כלי הפרסום של ישראכרט עוזרת לנו מאוד, כי בעולם הפרסום כל פיסת מידע היא שימושית ויקרת ערך. ואם יודעים איך להשתמש במידע, אפשר להגיע לתוצאות יפות ממש. דרך הכלים הללו, אני יכול לזהות את ההתנהגות הצרכנית של הלקוחות שלי, לטרגט אותם ולנהל מועדון לקוחות בצורה יעילה וטובה יותר.